1, מסוק יחידת החילוץ N412 באוויר. בדקות הבאות, בעוד המרחב האווירי של ארצות הברית וניו יורק במיוחד נסגר למטוסים, יהיה מסוק זה כלי הטייס היחיד באוויר מעל מרכז הסחר העולמי החרב. המסוק נחת לזמן מה והמריא בדיוק לפני שהמגדל הצפוני קרס. ענן סמיך כיסה את המקום שבו עמד דקות קודם לכן. כל מנהטן התחתית נעלמה תחת העשן, האבק, הלהבות שהמשיכו ללחוש מתחת להריסות, רק היום הצליחו לכבות אותן סופית. היום, בדיוק 100 ימים לאחר הפיגוע במגדלי התאומים, יורד מספר הנספים באסון ל-2,992, פחות ממחצית האומדן בספטמבר. גם בכך יש נחמה מסוימת להערכה הנדהמת, הטבעית כל כך, של טייס NYPD נוכח ניו יורק האשנה. That's it. That's the biggest disaster in the world, probably. Right there.